הילד הזה יודע את כל השמות בתמונות של כל הצדיקים. לא ראיתי דבר כזה בחיים. הנה הוא מביא לך. זה מה שחסר לי. מה, אין לך מושג מאיפה הוא יודע? איפה לשים? פה? אנחנו לא יודעים מה הוא רוצה, הוא כל היום אומר לי אני הבבא סאלי. אתה תגיד לי מי זה? זה רבא ורבי שמעון ורבי יעקב. נכון, ומי זה? רבי ישחי נכון. איך קוראים לבן איש חי? רבי שבחיים. וזה רבינו עובדיה. זה הבבא סאלי. נכון. אמן. אמן. יש הרבה ילדים שמכירים צדיקים ומכירים את השמות שלהם, אבל הילד הזה, מה שמיוחד בו זה שהוא לא גדל על זה. הוא לא מגיע מבית שומר תורה ומצוות, הוא מבקש לקנות ציציות לעצמו.